הכנסת באסל גטאס, שלום לך. שלום, שלום. חבר כנסת חדש מטעם בל"ד. אנחנו מארחים פה בשבועות האחרונים חברי כנסת חדשים שאמורים לנאום את נאום הבכורה שלהם. זה לא יקרה היום, זה יקרה מחר, נכון? ספר לנו מה אתה הולך לומר. תן לנו טעימה ממה שאתה הולך לומר. אני שמתי לב שיכולים לדבר כמה שרוצים, אז אני... לא, הבנתי שמגבילים אותך ל10 דקות. כן, אבל אף פעם לא עצרו מישהו שרצה לדבר. ואתה מתכוון למלא את כל 10 דקות ועוד יותר מכך? כן. ולהרגיז גם תוך כדי? מה? להרגיז גם? אני מטבעי לא אוהב להרגיז, גם את השפה שלי היא לא מרגיזה, גם עם הדברים שאני אומר הם לפעמים קשים. אתה הולך לדבר בערבית? לא, בעברית. בעברית. אנחנו... בינתיים, בישראל יש 2 שפות רשמיות, אז אפשר גם לדבר בערבית למיטב ידיעתי. אבל אני מעוניין שהמילים שלי יגיעו ויובנו. אם היה תרגום סימולטני, אז הייתי שמח לדבר בערבית. דווקא בכנסים שאני עורך בנצרת, כל אחד מדבר בשפה שהוא רוצה, ויש תרגום סימולטני לכולם. אני הולך לעלות, להתחבר למה שדיברתם קודם, נקודה שהיא מרכזית במחשבתו ולדעתי בהוויה של כל הערבי בישראל. אנחנו משתתפים בעשייה הפוליטית, במשחק הפוליטי. מנסים, חורשים את הארץ בשביל לשכנע את האנשים לצאת ולהצביע. אני השתמשתי אישית במשפט, לא רק מי שמצביע משפיע, גם מי שלא מצביע משפיע, בשביל לעודד את האנשים. ובאמת הצלחנו להגדיל את אחוזי ההצבעה בקרב הערבים. השלב הבא זה שוויון בנטל. נדבר גם על זה. אוקיי. ואז מגיעים לכנסת, יום אחרי אנחנו מגלים שאנחנו לא חלק מהמשחק. אנחנו אמרנו לאנשים, אתם משחקים, בואו תשחקו, בואו תצביעו, בואו תעלו. וממש הופתעת, נכון? זו אזרחות שלכם, אני לא הפתעתי, אבל א' שמנהיג הסיעת השנייה בגודלה, שבאה כאילו על תקן אלטרנטיבה למשהו, אומר מהיום הראשון אני לא רוצה להיות בגוש קוסם עם הזוביז, כאן עם הערבים. אתה מדבר על יאיר לפיד, כן. אחר כך התנצל על הדברים האלה. מה? הוא התנצל על הדברים האלה. לא, הוא לא התנצל. הוא התנצל שהוא לא התכוון, אבל כאילו, אבל הפקט הפוליטי, העובדה הפוליטית, שהוא הוציא את כולנו מחוץ למשחק. ואתם רוצים להיות חלק מהמשחק, אז יש שלטים בכניסה למליאה, ביבי קח אותי, אז אולי תגידו לו, בוא... פעם אחת תאתגרו אותו, תגידו לו, אנחנו רוצים להיות בקואליציה, אנחנו רוצים להשפיע מבפנים, אנחנו רוצים להיות שרים בממשלה שלך, כולם רוצים להיות פה שרים. אני חושב מי שהיה צריך לאתגר, במיוחד במצב שלו היום, אחרי שיש לו 57 מנדטים, ואף אחד אחר לא רצה להתקרב, אם הוא היה באמת משחק פוליטי אמיתי והגון, היה בא לסיעות הערביות, אומר להם, אני רוצה אתכם תתמכו בי מבחוץ, כפי שעשה רבין, את יודעת מה? הייתם באים? הוא... זה כמעט חוקר הסנסציונית. שישאל את השאלה, אני שואלת אותך. הוא מונע מאיתנו את הזכות להגיד כן או לא אפילו. כי זה לא תסריט. אנחנו מחוץ למשחק הזה אפילו כתסריט טקטי. אז אתה מאתגר, בנאום שלך אתה תאתגר אותו מחר? יש משהו בטרמינולוגיה שלו הרבה יותר חלק, הרבה יותר נעים מחנין זועבי למשל. מעניין אותי לשאול אותך, מה המודל שאתה רואה לנגד עיניך כאן, בכהונה שלך כחבר כנסת? יותר אחמד טיבי או יותר חנין זועבי? חס וחלילה יצא לו. תשמע, אני ערבי, פלסטיני, גאה, מקצוען, שעשיתי הרבה דברים בחיים שלי. בא לנסות את הפוליטיקה גם בשביל להמשיך באותו גב של העשייה. מקצוען באיזה תחום? אני דוקטור בהנדסה סביבתית. בין הסטודנטים שלי בטכניון יש היום פרופסורים. גם תתי-אלוף וגם אלופים. אין לי רגישי נחיתות כלפי לא המוסד הזה ולא אף אחד. ואני בא לנסות לקדם עניינים וזכויות של המיעוט הערבי הפלסטיני בישראל. בשפה שלי, באג'נדה שלי, ואני מקווה שהצליח... בשפה מתריסה, בשפה פרובוקטיבית, כי... תראה, הרגשת שאני פרובוקטור עד עכשיו? לא, ממש לא, לכן שאלתי, אתה מבל"ד, אתה יודע, אנחנו מורגלים יש מסורת. אם אני אומר לך, אני רוצה מדינת כל אזרחיה, ואתה פתאום, הפיוזים שלך יישרפו בגלל זה, אז בעיה שלך. אני מאמין בשוויון, אני מאמין בזה שאנחנו צריכים לקחת את האזרחות שלנו עד הסוף,
ולתרגם אותה. זה מה ששאלתי אותך קודם, על שוויון בנטל. תהיו חלק משוויון בנטל. את יודעת מה? אני מוכן להתחלק. אני מדבר גם על זה. אני אומר, כל בחור ערבי ישמח להתחלק בנטל. אם ללמוד בישיבות של החרדים. בחור ערבי. כן. אני מדבר על הנטל. כן. אני מדבר. אני אומר, אנחנו נשמח להתחלק בנטל גם לא באופן שוויוני. גם לא באופן שוויוני. אם את לוקחת בחור ערבי שנולד למציאות של פליט בארצו, הופקעה אדמתו, חי ללא במערכות חינוך כמו שיש לנו, עם כל האפשרויות של מגורים ושל לימודים וכו' שיש לו, נשמח להתחלק בנטל. יפה, אני כבר רואה את האתגר שאתה מציב בפני המערכת הפוליטית, זה יכול להיות מאוד מעניין, אנחנו נקשיב לך רוב קשב, חבר הכנסת באסל גטאס, תודה רבה לך שבאת אלינו, אנחנו נזמין אותך כמובן שוב, תשמע, זה מעניין, לגמרי מעניין.